שלום לכם, אני נמצא היום עם אלי קניאל. שלום אלי. שלום ברכה. יוצר, זמר, מלחין, אחראי לקלאסיקות ישראליות כמו אין לי אהבה, יש עיר, אלנה, שעת פרידה ועוד אין ספור להיטים. למעשה מעטים יודעים שהתחלת את הקריירה כילד פלא דווקא. נכון. איך, ספר לי איך זה בכלל התגלגלת לשם. לא יודע, הייתי בן 6, הייתי באלכסנדריה. שמעתי זה זמר איטלקי, זה היה למעלה. וכל השירים שהוא שר באיטלקית, הייתי בן 6, שרתי למטה. הוא ירד למטה, הוא סגר, הוא אומר, מי תמדה? מזה זה יקר. ואחר כך, ההמשך, חזרתי לבית ספר בן 6. ואמרו לי אנשים שם, אנשים שמכירים את ההורים, למה את לא הולך למקהלה? יש רק אלה אשכנזי, בבית כנסת אשכנזי, קח את הבן שלך לאבא שלי, תקח אותו ותראה. אבא שלי לקחת אותי, אנחנו מדברים יידיש. מצרים שמדברים ביידיש. ההורים שלי לא דיברו בשפה אחרת, סיפור. אז באנו שמה, באנו במקום הזה, יושבים. 15 ילדים, המקהלה והמנצח, הוא בא מהונגריה, הוא ברח מהיטלר. ובינתיים הוא עושה את שם, אחר כך הוא יודע שאני עברנו, כשאני בא לשיר. אוקיי, עכשיו הפסקה, תשיר שיר, בלי פסנתר, בלי שום דבר. פתחתי את הפה, הייתי בן 8, עכשיו 8.5. פתחתי את הפה, בלי ליווי, בלי שום דבר. ראיתי שהוא... הוא אמר לאבא שלי, הבן שלך נשאר פה, במקהלה. ואז התחיל את הסיפור הזה של ה... ילד פלא, מה שנקרא. פיצצתי את הכל. איזה שירים שרת בערך? בהתחלה הייתי שר בבית כנסת, הייתי אסולן הגדול, כן. מזמורי תפילה כאלה. בדברים כאלו גם כן היו מזמינים אותי לכל מיני מקומות, וזה היה מאוד, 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 מאוד קר. ואז הם היו נורא נחמדים, בסוף, שהייתי כבר בן 13.5, כל זה, כל זה. הם רצו להוציא אותי לאירופה, אבל היו, הגרמנים לא יכולו, אז לא יודעו מה לעשות. אז הם החליטו לתת לי מתנה, איזה דבר אני רוצה לנגן, על איזה כלי, אמרתי. פסנתר. אז זהו, אז נתנו לי את הפסנתר, נתנו לי את זה. הם רצו לתת את מה שעשיתי. לטפח אותך. כן. וזהו, התחלתי לנגן פסנתר, התחלתי ללמוד פסנתר. ואז בגיל 21 אתה עולה לישראל, נכון? בגיל 20. גיל 20, ואיך איך, איך ילד מצרי, עולה ממצרים, משתלב בתעשיית המוזיקה הצברית הישראלית? כן. איך? עניין של שמיעה, עניין של שאתה יודע איך, איך, איך אתה, ולא ידעתי עברית, לא ידעתי לדבר עברית. אז איך התאקלמת? כאילו, לאן הגעת כשרק... משמיעה. משמיעה. הגעת לתל אביב, לחיפה? או, זה סיפור. כן, יש לנו זמן. אני הייתי במעברה עם אמא שלי, ואז לא באנו. היינו בצרפת בתור עולים, אל תשאל, קר. גם בעדתי את אבא שלי שם, היה בן 55, קור, במרסיי. לא חשוב, אחרי זה באתי לפה, הכניסו אותי ואת אמא במעברה. לא רק אני, כל ההתחלה, זה היה בשנת 50. אני אף פעם לא חשבתי, אני אמרתי לעצמי, אני צריך לראות דברים, אני לא יכול. אז הייתי עם אמא שלי בזה. אחר כך אמרתי, אני ארד קצת לחיפה. זה היה בחיפה, וזה שקרה בחיפה. שמעתי שיש בית קפה של אומנים. של בזמנו בתי קפה הופיעו תזמורות. כן, כן.
אבל לא יודע לדבר, ונכנסתי, ראיתי אנשים, זהו, זה הקפה. אז דיברתי איתם אנגלית, ואמרו לי, תשמע, הם אמרו לי באנגלית, אתה יכול לעשות את הזה בהסתדרות, יש כל פעם אנשים ששבאים מחוץ לארץ, ואנחנו רואים הם טובים, אנחנו עוזרים להם להיכנס. אמרתי, יופי, אני אעלה. איזה יום, איזה יום כזה וכזה, יש אנשים שבאים לראות, והם, יש, היה כנר וכל זה, לראות מה אני עושה. ואז אני, ישבתי שם ככה, אמרו לי, תנגן עכשיו משהו, נשמע אותך. ניגנתי איזו יצירה שאני כתבתי, שהייתי במצרים. כבר במצרים התחלת ליצור שירים? במצרים, כן, התחלתי לכתוב שיר כזה. ו... רגע, אז זה היה כנר, זה היה כנר פנטסטי. שם לי את אבים לראות איך אני קורא. אני קורא את אבים כמו כל אחד. הייתי בקונסרבטוריום, כל כך. הוא שם עין עליי, הלך באיזו מסעדה שהיה שייך לגרמנים, הוא דיבר איתם, היה להם פסנתר, הוא אומר, יש איזה, מישהו יכול לעשות לכם יופי של זה, הוא צעיר, אבל הוא מנגן וזה וזה. ואז הלכתי שם, מדברים, הם מדברים בלי הקצת. וככה התחלתי, אבל לא אהבתי את העניין הזה של ה... זאת אומרת, אמרתי, זה לא בשבילי. אז אמרתי, אני אסע לתל אביב. ביקרנו איזה בדודה... הייתה לך שלישייה, נכון? עם בונדי ועם... סליחה? הייתה לך שלישייה מוזיקלית עם בונדי ועם ניסו מתיתי אדריו, נראה לי. נכון? לא הבנתי משהו. הייתה לך שלישייה, הופעת כשלישייה בתקופה מסוימת עם בונדי. בונדי, נכון. וניסו מתיתי. כן, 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 נכון. איך זה הגיע? זה קרה בתל אביב, נכון? למשהו. זה קרה בתל אביב, נכון? זה קרה בתל אביב. זה קרה בתל אביב, תוקעת תל אביב, נכנסתי, שוב פעם אני לא יודע לדבר עברית. באתי על מישהו, איזה ג'ינג'י אחד יושב, ואני אמר לו, והוא פרל, אתה מדבר צרפתית, הוא היה מטורקיה. כן. הוא אומר, רואי? אני מדבר צרפתית, אמרתי לה, אני כבר מישראל, אני יכול לשבת איתך. מה עושה, תשב. גם כן מוזיקאים יושבים מסביב כל הזמן. ישבתי איתו ודיברנו בצרפתית. הוא אמר לי, אני כנר, מנגן ביופי של מקום. תגיד המקום. כן, כן. חינגה בר, זה היה חינגה בר, ביג דיל, אתה יודע. שם נגנתי עם בונזי וכך שם. ואומר לי, תשמע, אמרתי לו, הוא אומר לי, אתה פסנתרן, יש פסנתרן, אומר, אני לא כל כך מבסוט ממנו, הכנר אומר, תשמע, אתה תבוא מחר, אני אלך איתך, נראות לך את המקום, היה קרוב מאוד לבית קפה שישבנו, ואתה תבוא לפה, ו... נעשה לך גם הבחורות שעושות את העבודה, כן. יש להם תווים, כל זה, ונראה מה שאתה עושה, ומזה יצא מה שצריך לצאת. באתי לשם, מלא בחורות, אתה יודע, רגדוניות שבאו מרומניה, שבאו מפה, אתה יודע, בישנה. כן. אז באתי, מה שנתנו לי לעשות, שמו לי תווים, אני ניגנתי כאילו שאני שותה כוס מים. אז הוא כבר, הג'ינג'י, קראתי את זה, אלא הג'ינג'י זה היה הכנר. הוא ראה שיש פה עניין עם, עם ילד הזה. ואחר כך בא הבוס, קראו יאשה, ענק, הוא סיפר לו, הילד, אני הייתי שם, הילד הזה מאוד מאוד מוכשר, כדאי להוציא את הפסנתרן הקודם ולשים אותו. הוא גם צעיר וגם מוכשר. וככה... התחלתי שם את הקריירה. וכן. שם התחלתי בונדי, והשני... אני שמעתי את זה, כן.
מה השיר הראשון שהלחנת, אתה זוכר? בארץ. השיר הראשון שלך שיצא לרדיו. או הלהיט הראשון, אפשר להגיד. עם שוב? אתה מתכוון פה לארץ? פה בארץ, כן. עם שוב, נכון? עם שוב היה השיר הראשון. זה שיר, כן, זה שיר אדיר, זה השיר הראשון. מוני אמרה לי ביצע את זה, זה בדיוק, בראבו, בראבו. אני צריך לראיין אותך. לא, לא. וכשנועם, הבן שלך, נועם קניאל, הפך לילד פלא גם. כן, הרגשת כן, איזה כן. סגירת מעגל? כי אתה היית בדיוק ילד פלא במצרים? בדיוק. רק שינוי של כמה זמן. הוא התחיל את זה ב-8, התחלתי ב-6. איך זה הרגיש לך כשהבן שלך הוא גם ילד פלא כזה באותה תקופה? תגיד עוד פעם. איך זה הרגיש כשהבן שלך הוא גם ילד פלא באותה תקופה? אני ארגיש שזה משהו טבעי, משהו, זה, כן. טבעי. הוא מגיל 4 התחיל לשיר, מגיל 4. היה לוקח את החוט של המגהץ ועושה מזה שיר, אתה מבין? אנשים חשבו שאני, עובר אותו, אני עושה לו אין, אנחנו נולדנו, הוא נתן לנו את הדבר. לא היה צריך מורה לשירה. מה אתה עושה בימים אלה? בימים אלה אני מסתובב, אנחנו נותנים... אתם עוד מופיעים, נכון? אתה עוד מופיע. כן, מופיעים ב... מופיעים ב... ביחילוב. ויש לנו עוד כמה דברים. כן, אנחנו פענו... הכל ב... איך זה מרגיש לך כשאתה עכשיו עוד מעט בן 89 ועומד על... לא עומד על במה, יושב על פסנתר ועדיין מנגן ושר לאנשים. איך זה מרגיש? אני מרגיש מצוין. כי אני מנגן טוב, זה לי טוב. אתה עוד יוצר? סליחה? עוד יוצר שירים אתה? לא. למה? כי... עשיתי, יש לי, יש עכשיו בוכתה של שירים, אנחנו חופשים לעשות משהו. ומה היחס ליוצרים ותיקים מנקודת מבטך? למלחינים כמוך שבעבר היו פופולריים, והיום הזמנים השתנו. תראה, זה נורמלי, זה דברים שהולכים, זה לא יכול לשער ככה, אבל השם נשאר, השם נשאר. אלי קניאל. כן, זה נשאר, ואנחנו עושים הצלחה, איך אומרים? הצלחה גדולה מאוד. אז אני עוד מנגן. יש עוד מה לתת ומה לתרום. שכה? יש לך עוד מה לתת כן, ומה לתת. כן, כן, כן. למעשה, אתה גילית את שימי תבורי, אפשר להגיד, נכון? כן, שימי תבורי, באמת, שימי תבורי. נכנס. בתחילת הדרך. כן, כן. המסכן, היה געצן, שימי תבורי. חבר שלו, מה שני חברים? במי ומי? אבל יש לי חבר פה, יש לו קול גבוה. אתה מזמין אותו לשיר לך, אמרתי, תביא אותו, הוא בא עליי. אז לא בזה. אמרתי, כן, אתה שר, מה אתה שר? אני שר שיר של פרנק סינטרה, בגובה כזה, אבל בעברית. אמרתי לו, אתה שר גבוה? אמר, גבוה מאוד. אמרתי לו, נתתי לו זה, והוא התחיל לשיר. הוא שיר בן יוד יפה, אבל לא היה מסכן. הוא בא היה בא בלעד, כל פעם היה מה זה... מה אביב גר? ואמרתי לו, מה הקטע שלך? הוא אומר, אני רוצה להוציא דיסק, משהו שזה... אין לי כסף. התמזל לו המזל, הוא הופיע באיזשהו חור, אני לא יודע איפה, בא איש עם כובע, איזה בולגרי, הוא אמר לו, אתה ישר יפה מאוד וכל זה. אז הוא אמר לו, כן, חבל שאני רוצה לעשות ההקלטה וכל זה, אין לי. הוא אמר, אני אתן לך 3,000 לירות. אני אתן לך. מתי שיהיה לך, תחזיר לי. אוי, הוא צלצל אליי, אמרתי לו, חלס. עושים את העניין.
אז זהו. ואז הלכנת לו את הלנה. אז כתבתי לו, אין לי אהבה. הלנה. הלנה. צלצלי אליי. נכון. צלצלי אליי. זה כתבתי לו, הייתי כבר באמת. צלצלי אליי. באמת, אני מאוד נהניתי. אני עשיתי את כל העיבודים המוזיקליים. פלוס שלושה בחורות. גם הרזי הייתה ביניהן. של לענות לו. אין לי, הם עושים, אין לי, אין לי אהבה, אין לי אהבה. כתרה, והתזמורת, אני. וזה היה שלגר היסטרי, אין לי אהבה. בוודאי, בוודאי. זה דבר, הוא מאוד, מה זה מעריך אותי, מה זה. ואיך יש עיר נולד? יש עיר בבק... נולד מישהו ש... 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 אני לא זוכרת כל כך הרבה דברים יש בזה. יהודה אופן כתב את המילים. כן, הוא כתב את המילים. והוא ישב בחוץ עם אביבה, אשתי, ואני הסתכלתי על המילים וכתבתי את יש עיר. ידע פסנתר. כתבתי את יש עיר. אמרתי לו, בוא. זה נחמד, יש נחמד. ושכתי לו, מה אתה אומר לי? עכשיו עשית, אבל עכשיו עשיתי. אתה מתגעגע לתקופה ההיא? לא, כי המשכתי לי לעשות שירים וכל זה. זה לא... אבל זה שיר שהלך די טוב, די טוב. הרבה אנשים, אפילו הוא, משה הלל, לידינו. משה הלל. יושב אלי, אני רוצה להודות לך על הרעיון. תודה, תודה, אתה נחמד מאוד. תודה לך. טוב, אלי, אז ביקשתי ממך לנגן לנו משהו, אמרת שתנגן ארן גואז, נכון? קטע מתוך ארן גואז, הקונצ'רטו? אז יאללה, בוא נשמע. כן, כן, כן. Thank you.
איזה יופי. תודה, אלי.